ברוכים הבאים למשפחת TCM. אנו נרגשים לקראת הצטרפותכם ומעוניינים להנחות אתכם בסרטון זה כיצד נכון להתנהל בהמשך תהליך הקליטה ליצירת חוויה נעימה ויעילה. התהליך מתחיל בפתיחת החנות שלכם. לשם כך, אנא העבירו מספר מסמכים. המסמך הראשון הוא צילום הדרכון שלכם, תצלום הכריכה ותצלום התמונה כאשר הדרכון פתוח ורואים את שני הדפים. המסמך השני הוא צילום תעודת הזהות, כולל הספח. המסמך השלישי הוא חשבון מהחודש האחרון של הטלפון הנייד שלכם, ארנונה או חשבון מים, בצבע ועם כתובת ונמען מסודר, כולל דפי פרסומות, מידה ויש. המסמך הרביעי הוא תעודת עוסק מורשה או עוסק פטור עם תאריך הדפסה עדכני וחתום, על ידי משרד רואי חשבון. המסמך החמישי תדפיס תנועות של כרטיס האשראי מהחודש האחרון בצבע ובאיכות טובה עם מעל לשלוש תנועות בחשבון. חשוב שיופיעו בו השם עליו אנחנו פותחים את החנות, מספר חשבון, כתובת ולוגו של חברת האשראי. המסמך השישי הוא תצלום של כרטיס האשראי שלכם מהצד הקדמי. כרטיס זה ישמש כאמצעי חיוב לחנות האמזון שלכם. אפשר למחוק את הסכומים במסמך, להשחיר או להסתיר עם נייר בעת הצילום, לא את שם ההוצאה או התאריך. לבעלי חברה או עוסק מורשה בלבד, יש צורך בצילום תעודת עוסק מורשה או תעודת התאגדות חברה. בנוסף, תדפיס הבנק או חברת האשראי צריך להיות על שם החברה או עוסק מורשה. אנו מאחלים לכם הצלחה בכניסה לעולם החדש, שלכם, צוות קשרי הלקוחות, TCM.